אז בואו נדבר על אחד המודלים הכי משפיעים ואולי הכי שנויים במחלוקת בכלכלה של המאה ה-20, סולם הצמיחה של וולט ויטמן רוסטו. זו תיאוריה שהבטיחה מסלול אוניברסלי לפיתוח, ממש מפת דרכים. אבל השאלה היא, האם זה באמת מתכון שמתאים לכולם, או שזאת בעצם תמונה שמשקפת נקודת מבט מאוד ספציפית? אוקיי, בואו ניגש ישר לעניין. זאת הרי שאלת השאלות, לא? למה העולם מחולק ככה למה שאנחנו קוראים לו העולם הראשון והעולם השלישי, או מדינות ליבה ומדינות פריפריה? מאיפה הגיעו הפערים האלה ומה בעצם ההבדל? ואז, באמצע המאה ה-20, נכנס לתמונה כלכלן אמריקאי בשם וולט ויטמן רוסטו, והציע תשובה שנראה פשוטה, ואפילו אופטימית. הוא הציע מפת דרכים ברורה, והפך לאחד האבות המייסדים של מה שנקרא תיאוריית המודרניזציה. אז מה זאת בעצם תיאוריית המודרניזציה? בגדול, הרעיון הוא שכל החברות, בכל מקום בעולם, מתקדמות במסלול התפתחות דומה. זה לא היה רעיון חדש לגמרי, אבל רוסטו לקח את זה צעד קדימה, והפך את זה למסלול מאוד ברור, לממש תוכנית אב, שבה המודל המערבי הוא היעד הסופי שכולם צריכים לשאוף אליו. אז הנה זה, הסולם המפורסם שלו. 5 שלבים, אחד אחרי השני. כמו סולם. לפי רוסטו, כל מדינה בעולם נמצאת איפשהו על אחד השלבים האלה, בדרך למעלה. בואו נראה איך זה אמור לעבוד. השלב הראשון, נקודת האפס. תחשבו על חברה של פעם, כזאת שמבוססת בעיקר על חקלאות בשביל לשרוד. הסחר הוא די מוגבל, הכל מאוד מקומי, והטכנולוגיה עדיין לא ממש מדעית. עכשיו שלב 3, וזה השלב הקריטי, האמרה. שימו לב, הוא לא מדבר פה על תהליך איטי והדרגתי, ממש לא. זאת קפיצה, זינוק מהיר קדימה, פרץ של תיאוש שמתרכז סביב תעשייה אחת מובילה, כמו תעשיית הטקסטיל במהפכה התעשייתית, שפשוט מושכת את כל הכלכלה למעלה. ולאן כל זה מוביל? ובכן, ליד הסופי. השלב החמישי והאחרון, מה שרוסטו כינה עידן הצריכה ההמונית. הוא טען שארצות הברית כבר הגיעה לשם בשנות ה-60. זאת כלכלה שבה המנוע המרכזי הוא יצור המוני וצריכה המונית. אוקיי, אז זאת התיאוריה. יפה על הנייר. אבל האם זה באמת עובד? בואו ניקח מקרה מבחן. דוגמה מהעולם האמיתי שכאילו נכתבה בדיוק לפי ספר ההוראות של רוסטו. סינגפור. באמצע שנות ה-60, כשהיא מקבלת עצמאות, אף אחד לא ממש שמר עליה. מדינה קטנה, בלי משאבים. ואז, בום, תוך כמה עשורים בודדים, היא עוברת תיאוש מטורף, עוברת מייצור להייטק והופכת למעצמה. שינוי פשוט דרמטי. זוכרים שדיברנו על התנאים להמראה? אחד מהם זה עירור. ובכן, סינגפור היא פשוט התגלמות הרעיון הזה. 100% מהאוכלוסייה שלה חיה בסביבה עירונית. אין דבר כזה כפר בסינגפור. זה הופך אותה למעבדת הניסוי המושלמת למודל. אבל תכלס, מה שחשוב זה המספרים, נכון? והמספרים מדהימים. התמ"ג לנפש שם עוקף מדינות אירופאיות עשירות, וזה מה שהופך את המודל של רוסטו לכל כך מפתה. זה נראה כמו מתכון להצלחה, כזה שכל אחד יכול פשוט להעתיק. אבל, וכאן יש אבל גדול, הסיפור הוא לא כל כך פשוט, כי מאחורי התיאוריה הכלכלית הנקייה הזאת מסתתרת אג'נדה פוליטית, והיא משנה את כל הסיפור. צריך רק להסתכל על כותרת המשנה של הספר שלו, שלבי הצמיחה הכלכלית, מניפסט לא קומוניסטי. כן, כן, מניפסט. פתאום זה נשמע פחות כמו ניתוח אקדמי, ויותר כמו נשק אידיאולוגי. צריך לזכור את התקופה. אנחנו בשיא המלחמה הקרה, העולם מחולק לשניים, קפיטליזם מול קומוניזם. ורוסטו, שהיה יועץ בכיר בממשל קנדי, בעצם הציע למדינות המתפתחות עסקה. רוצים להתפתח? יש לכם 2 אופציות על השולחן. הדרך הסובייטית או הדרך שלנו, הדרך האמריקאית. והנה המדריך המלא לאופציה שלנו. אוקיי, אז הבנו את הפוליטיקה. עכשיו בואו נחזור רגע לתיאוריה עצמה. כי גם אם נשים את המלחמה הקרה בצד, המודל הזה הוא לא חף מבעיות. ממש לא. הביקורת המרכזית שהוא פשוט חד-ממדי מדי. קודם כל, הוא מניח שהמודל המערבי קפיטליסטי הוא היחיד שנכון. כאילו אין אופציות אחרות. דבר שני, הוא חושב שכל המדינות חייבות לעבור את אותם השלבים באותו הסדר. ויש את הרעיון הזה של מלמעלה למטה, שאם נותנים כסף לעשירים, הוא כבר יחלחל למטה. ובכן, המציאות מראה שזה לא תמיד עובד. וכל זה בשביל מה? בואו נזכר שוב ביעד הסופי. פסגת השאיפות לפי רוסטו. עידן הצריכה ההמונית הגבוהה. החלום האמריקאי בעצם. המטרה כביכול שכל העולם צריך לשאוף אליה. אבל רגע, האם זאת באמת המטרה של כולם? האם כל חברה בעולם מגדירה הצלחה בתור כמה מוצרים אפשר לקנות? מה עם דברים כמו צדק חברתי, שוויון, המודל הסקנדינבי למשל,
שם את הדברים האלה במרכז, לא את הצריכה. ופה אנחנו חוזרים לסינגפור, והיא דוגמה מדהימה, גם לביקורת. נכון, היא עשירה, היא הגיעה לשלב 5, אבל היא גם אחת המדינות עם פערי ההכנסה הכי גדולים בעולם. אז מה זה אומר? שהצלחה כלכלית לפי המודל של רוסטו לא בהכרח אומרת חברה טובה יותר או צודקת יותר. ויש עוד משהו ענק שהמודל פשוט מתעלם ממנו, גיאוגרפיה. ההצלחה המטורפת של סינגפור קשורה באופן בלתי נפרד לזה שיש לה את אחד הנמלים הכי עמוסים בעולם. זה יתרון אדיר, לא כל מדינה יכולה פשוט להחליט שיהיה לה נמל כזה. אז אפשר לשאול, אם המודל הזה כל כך בעייתי, למה אנחנו עדיין מדברים עליו היום? והתשובה היא, כי הוא עדיין סופר רלוונטי. לא בגלל שהוא נכון, אלא בגלל מה שהוא מלמד אותנו על עצם המושג פיתוח. והנה השיעור הגדול. המודל של רוסטו הוא תזכורת חזקה מאוד לכך שתיאוריות על פיתוח וצמיחה הן אף פעם לא ניטרליות. הן לא רק מספרים וגרפים. תמיד יש מאחוריהן פוליטיקה, תרבות ורעיונות על איך העולם אמור להיראות. ובגלל זה הוא חשוב. הוא מכריח אותנו לשאול את השאלות הקשות באמת. מה זה בכלל פיתוח? האם זה רק יותר כסף, יותר מפעלים, יותר קניונים? ושאלה אולי יותר חשובה, מי מחליט מהי המטרה? מי קובע לאן כולם צריכים לטפס? וזאת אולי השאלה הכי גדולה שהמודל של רוסטו משאיר אותנו איתה. אם פיתוח הוא לא סולם אחד שכולם מטפסים עליו, אז מה כן? אולי, וזאת רק מחשבה, אולי פיתוח הוא לא יעד אחד, אלא המון שבילים שונים, וכל חברה צריכה למצוא את הדרך שלה. תודה רבה שהייתם איתנו.